שלום לכם, היום נלמד על מעלתו העצומה של האבטיח. לא תאמינו לכמה דברים מועיל האבטיח. האבטיח מועיל לכבד, מועיל לכליות, מי שיש לו אבנים בכליות, תכף אנחנו נלמד מה הוא צריך לעשות כדי לסלק את האבנים בכליות. אכילת אבטיח היא מאוד משתנת ולכן היא מאוד מאוד מועילה, וגם מועיל לסילוק רעלים מהגוף, כי הוא מטהר את הדם. אז בואו נקרא את הדברים שליקטתי עבורכם על מעלתו העצומה של האבטיח, ובסוף נלמד איך בוחרים אבטיח טוב. זכרנו את הקישואים ואת האבטיחים. זאת אומרת, בני ישראל כבר מתקופת אבותינו מאוד מאוד אהבו את האבטיחים. האבטיח מכיל כמות נאה של ויטמינים, כמו בטא קרוטן, ויטמין A, ויטמין B1, B2, B3, B4, B5, B6, B9, כל משפחת ה-B בתוך האבטיח. ב-100 גרם אבטיח יש רק 30 קלוריות, ולכן הוא מועיל לדיאטה, כן, בניגוד לבננה שמכילה הרבה יותר קלוריות. זה לא שהבננה לא בריאה, הבננה מצוינת, אבל האבטיח מועיל יותר לדיאטה. הוא מסביע מאוד, מתוק מאוד, לא מכיל הרבה קלוריות. כמו כן, מלא במים, 92% מים מחלוקת. יש כאלה אומרים 92% מים, יש כאלה אומרים 95% מים. העיקר שיש בו המון המון מים. יש בו גם המון ברזל וויטמין C. האבטיח מומלץ לניקוי חול ואבנים שמצטברים אט אט בגוף. ואין יעיל ממנו לכל מי שסובל מהתייבשות או ממחסור בנוזלים. האבטיח מחטא את הדם, מועיל למחלות בכליות ובדרכי השתן. מומלץ אגב מאוד, האבטיח מומלץ מאוד למי שמעשן. קודם כל מי שמעשן שבעזרת השם יפסיק לעשן. אבל אם הוא מעשן, בגלל שהאבטיח מסלק את הרעלים מהגוף, אז הוא מומלץ מאוד למעשנים. האבטיח משפר את חילוף החומרים בגוף. הוא מסייע לשמור על הכבד, מאזן לחץ דם גבוה, מונע רקעות ובחילות, ומסייע בהפחתת בצקות. יש עוד המון המון יתרונות לאבטיח. למשל, מי שסובל מאבנים בכליות, מדלקות בדרכי השתן, מומלץ שיעשה צום אבטיח. מה זאת אומרת צום אבטיח? חותכים אבטיח לקוביות קטנות, מכילים קופסה עם המון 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 פלחי אבטיח, וכל רבע שעה לוקחים קצת אבטיח מהפלחים האלה שחתכנו, וזה מאוד מאוד מועיל, גם משתן וגם מסלק את האבנים בכליות. לכן הוא גם טוב לבצקות. הרמב״ם, רבי משה בן מימון, מגדולי הרופאים, מגדולי הפילוסופים, ממליץ לשתות כמה פעמים ביום מים שבושלו בהם זרעי אבטיח. מה עושים? לוקחים כוס, חמישית מהכוס שמים זרעי אבטיח, ממלאים את הכוס במים, ואחר כך שופכים ומבשלים את המים האלה, מחממים אותם עד שמגיעים למצב של רתיחה, מסננים את הגרעינים של האבטיח, ושותים מהמים האלה 3 פעמים ביום. הרמב״ם אומר שזה מאוד בריא, מאוד מועיל, ובפרט למי שיש לו אבנים בכליות. בנוסף, זרעי האבטיח מרחיבים את כלי הדם, מורידים לחץ דם ומשפרים את תפקוד הכליות. האבטיח מועיל מאוד לעצירות, הוא משמש כמשלשל עדין, הוא מכיל ויטמינים ומינרלים חיוניים כגון סידן, זרחן, מגנזיום, אשלגן, יוד, מנגן ועוד המון המון ויטמינים ומינרלים. לניקוי כליות יש לאכול יום או יומיים רק אבטיח. מי שסובל מפטריות בגוף שלו, מה יעשה? הקליפה של האבטיח מאוד מועילה. מה יעשה? ישפשף עם קליפת האבטיח, אם יש לו בפנים או ברגליים, ייקח את הקליפה של האבטיח, את הירוק הזה עם הלבן, וישפשף במקום שיש לו פטריות, וזה יועיל לו מאוד. למה? הקליפה מכילה חומר אנטי-פטרייתי, שיכול למנוע התפשטות של פטריות העור. מצד שני, צריך להיזהר לא לאכול את הקליפה, כי יש בה כל מיני רעלים, ואת זה נראה בעזרת השם בהמשך. מי שיש לו עצירות, ישתה 3 כוסות מיץ אבטיח ויועיל לו מאוד. למה? כי לאבטיח אמרנו שיש תכונות משתנות. מי שיש לו בעיות בעורקים או הפרעות בלב, יקפיד לאכול כל הזמן אבטיח בעונה, ויראה שזה מאוד משפר לו את המצב. הקאות, לשתות מספר כוסות מיץ אבטיח על קיבה ריקה. מי שסובל מתולעים במעיים, כן, בעיקר ילדים שיש להם תולעים במעי, להרתיח 100 גרם גרעיני אבטיח בתוך ליטר מים למשך 45 דקות, על אש נמוכה כמובן. לאחר מכן לקרר את המים, לסנן את הגרעינים ולשתות את זה 3 פעמים ביום, וזה יפתור לכם את בעיית התולעים. מי שסובל מדלקות גרון או משחפת, לגרגר מיץ אבטיח כמה פעמים ביום. דלקות מעיים, הקפידו לאכול אבטיח, התכונות של האבטיח הן אנטי-דלקתיות, אם אתם רגישים בקיבה, אל תאכלו. עוד דבר, אומרים שהאבטיח משפר מאוד את כוח הגברה, משפר את איכות השינה, מי שיש לו בעיות בשינה, מאוד משפר את איכות השינה, ובכלל האבטיח משפר את מצב הרוח. הוא מומלץ מאוד לנשים בהיריון, וגם לנשים אחרי הלידה, כל תקופת ההנקה. עצה טובה, אל תקנו אבטיחים שמוכרים בצידי הכבישים, למה? הם ספוגים עופרת וחומרים רעילים מהאוויר של הכביש, וגם לא לאכול את החלק הלבן שסמוך לקליפה הירוקה, אומרים שהוא מלא ברעלים. עוד דבר, אם לאבטיח יש ריח חמוץ, אל תתאמו אותו, אל תאכלו אותו בכלל, הריח שלו מעיד עליו שהוא מקולקל, לא להתקרב שלא תהיה לכם חס ושלום רעלת מזון. הסיבים של האבטיח צריכים להיות בצבע לבן או ורוד, אם הם צהובים סימן שיש ניטריטים, ולכן לא כדאי.
האבטיח מסייע להילחם בתופעות דלקתיות בגוף הגורמות למחלות כמו אסמה, מחלות פרקים, סוגי סרטן מסוימים כמו סרטן הארמונית וטרשת העורקים. הגרעינים של האבטיח גם הם מועילים. גרעיני האבטיח מכילים 25% של שמן שעשיר בויטמין D, שאגב מבחינת ההרכב הכימי שלו וההשפעה שלו על הגוף, הוא מאוד דומה לשמן של השקדים, והוא מאוד מאוד בריא. ביכולתו של האבטיח לשמור על תפקוד המוח ועל בריאות העיניים, על האבטיח מברכים בורא פרי האדמה. כן, שאלו אותי אם צריכים לברך על האבטיח שהחיינו, התשובה היא כן, מברכים על האבטיח שהחיינו. ספרדים מברכים קודם כל על הפרי בורא פרי האדמה ואז שהחיינו, אשכנזים נוהגים לברך קודם כל שהחיינו ואז על הפרי. איך בודקים אם האבטיח הוא טוב או לא? יש כאלה שתופכים על האבטיח, אני לא יודע מה הם שומעים, צריך להיות ממש מומחה לצליל, אבל אני אתן לכם טיפ הרבה יותר מוצלח. האבטיח ככל שהוא סימטרי ועגול יותר, הוא מצוין והוא טעים והוא מתוק. עוד דבר, יש כתם צהוב על האבטיח, תחפשו את הכתם הצהוב, זה סימן שהוא ישב טוב טוב בשדה. הכתם הצהוב נמצא, צריך שיהיה כתם צהוב אחד, וכשרואים את הכתם הצהוב על האבטיח, סימן שהאבטיח הזה הוא בשל והוא טעים. יש עוד כל מיני שיטות לבדיקת האבטיח, אבל את זה כבר תשאלו את המוכרים בשוק. אנחנו דיברנו על המעלה של האבטיח, היא רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לשמור על נפש בריאה בגוף בריא, אמן ואמן.